לכן, שיהיה לך מטבעות, אני ככה תמיד לא עושה. לוקח כסגית, מטבעות. חצי שקלים, שקלים, לפעמים שתי שקלים, חמישה שקלים, ככה, מטבעות כיס, פתאום באים ילדים. פורים, פורים, פורים. מה תגיד לו? תשמע, אין לי. אין לי, נתתי כבר. אל תגיד את המילה אין לי. אל תגיד את המילה אין לי. כל הפושט יד נותנים לו. מה זה פושט יד? בא לך עכשיו ילד, אומר לך, פורים, פורים. תגיד לו, אין לי? בשמם יגידו לך, מה אמרת בפורים? אין לי. אין לי. גם אין לי. אין לי. מה אין לי? בורא עולם, תביא לי. אתה בפורים אמרת, אין לי. וואי, חבל שאמרתי אין לי. יש לי. תגיד, יש לי. לכן בפורים, תלעו, תלעו לרנק. לתחב דלק. תוציא, תוציא. תן לו. תן לו לזה שקל, שתיים, שלוש. לזה תן לו ארבע, לזה חמש, לזה שקל. אבל כמה? מלא ילדים, כל פעם, כל אחד. כן, אל תגיד אין. יום פורים, עד שיגמר השקיעה, אתה רק נותן. שקל, כמה? שקל, שקל, שתי שקל, שקל. עכשיו, אתה לא נותן כל היום. גם לא באים לך כל היום. באים לך חמש, שש, כמה באים? חמש, שש. עכשיו, גם, לא באים לך. תורה בחור ישיבה. לומד תורה, תורה באברך, תורה זה. תוציא, קח עשר שקל. מתנות לעליונים, קח. אתה רק... תן, תן. עכשיו, כשהקדוש ברוך הוא רואה את התמונה הזאת של היד, כשאתה נותן, כל הפושט יד, נותנים לו גם אם לא פושט יד, הוא רוצה לפשוט, אבל הוא מתבייש. מה יגיד לך, תביא לי? לא נעים לו. תוציא, אתה תביא לו, קח, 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 20 שקל. אתה רואה אותו אברך, רציני, זה? תן לו 20. אתה רואה ילד, תן לו 5, 2 שקלים, תן לו זה. אתה רואה נכדים, באים, קחו, כל נכד, 5, 5, 5, 5, אבא, אמא, הבן שלך. קחו 20. פורים לא להתקרצל, לתת. אתה תראה. כל השנה מתמלא לך הכיס. ברוך השם, יש לך וזה נותן לך, ופה פתאום נתנו לך, ופה זה חייב לך כסף, ופה מעריה אמרו לך שחייב לך, ופתאום זה נתן לך, ופתאום הוא נתן לך, יחזר לך, יחזר לך את הכסף. לא חזר, אף פעם לא חזיר לך, ופתאום עכשיו השנה מחזיר לך את הכסף. אתה תראה, פושטים, כל הפושט יד, נותנים לו! לדחף, דלה כאן, לדחף, לדפחד. רבותיי, ואנחנו עכשיו, כל הפושט יד, נותנים לו, אנחנו גם פושטים יד לקדוש ברוך הוא. הוא אבא, ואנחנו עניים. אבא, כן, דליק, מה אתה רוצה? אני רוצה רפואה. רפואה? אתה ביום פורים נתת? כן, נתתי, פשטתי יד. אבל אתה ראוי, ניתן לך, לא ראוי. לא בודקים, כמו שאתה לא בדקת. נתת לי כולם, לא אמרת, תשמע, זה חילוני, קעקועים, לא יודע, מה ניתן לו, בקש כסף, מה ניתן לו? תן! לא בדקת, נרקומן, לא נרקומן, אמרתי ניתן, לא ניתן, תן, נתת! אומר הקדוש ברוך הוא, לא בודק. לא בודק אותך, אתה נרקומן, אתה לא בסדר, אתה מגיע לך, לא מגיע, הקדוש ברוך הוא לא בודק. נותן לך, נותן לך, משחרר! אתה צריך רפואה, קח רפואה. רגע, מגיע לך, לא מגיע. קח, נתת בפורים דלה כהנה, קח, קח רפואה, קח הכל. קח, קח. אנחנו רבותיי, זה פורים. אנחנו לא מבינים שזה יותר מכיפור. לא רק פורים, כיפורים. כיפורים, יום כיפור זה כמו פורים. يعني, איזה מעלה גדולה. לכן רבותיי, נצא את זה. יש הרבה, יושבים לך ליד הטלוויזיה, רואים לך כל מיני לצנים, כל מיני לצנות, כל מיני צחוקים, וזה בדיחות של, של, של הרמדות של כל החילונים האלה. מה לנו ולצנות? זה לא פורים. זה לא יום לצנות. זה לא יום משחק, זה יום קדוש. אבל צריך לשמוח. זה קשה, בגלל שאתה גם צריך לשמוח, ואתה צריך גם כן לשמוח מתוך קדושה. תשתה, תאכל, בדברי תורה, תגיד אחר כך חידות. יש כאלה מה עושים? כותבים חידות. ואומר לך חידה? מה החידה? לדוגמה, בן אדם עכשיו עמד לפני שבת והיה לו שטר של 100 דולר. יום שבת הוא עמד עם הרגל על השטר הזה, והנה מרחוק מגיע אליו בן אדם. הוא עומד חצי שעה, הלו? הוא אומר לו, כן, מה אתה אומר?
הוא לא סתם, אני סתם עומד ככה. אמרו לו, אני יודע מה אתה עומד, קום, קום, לך, לך, $100 שלי. אז הוא אומר לו, מה פתאום? זה שלי, אני עמדתי פה על $100. עד שיצא שבת, הוא רצה לחבות שזה נעשים לי $100. אמר לו, מה פתאום, זה שלי, אני ראיתי את זה מהבוקר, אני יודע שיש פה $100. אמרו לו, אתה יודע מה, תבוא מוצאי שבת, אני אתן לך 100 שקלים. יאללה, לך, לך. אמרתי, לך, הוא עמד, לך, לך. ואז הוא הלך. מוצאי שבת, הוא מרים את $100. מזויף, מזויף, מזויף. כפיצוחי ירקוני, יעני, עשו פרסומת, פיצוחי ירקוני, רמד עליהם מזויף, שטר מזויף. עכשיו זה בא אליו מוצאי שבת, אומר לו, הלו, תביא לי את $100. אכל לו איזה 100 שקל, אני מזויף. אמר לו, מה אכפת לי? אתה אמרת לי, אתה מביא לי 100 שקל, תביא את 100 שקל. עכשיו, הביא לו 100 שקל, לא הביא לו 100 שקל, הוא לא יודע מה לעשות. מה התשובה באמת? אומר הרב יצחק זילברשטיין, הוא לא חייב לתת לו את 100 שקלים. למה? הוא אומר, כיוון שהוא מה שהוא חשב לתת לו, זה אם זה $100 אמיתי, אז הוא יפרוט את זה וייתן לו. הוא לא חשב לתת לו סתם 100 שקל, אלא חשב רק אם זה יהיה, לכן באמת הוא לא חייב לתת לו. זה לגבי חידה. אתה שואל אותם כמו כל מיני חידות במגילה, יש את כל האותיות במגילה. מגילה קראנו לכם אתמול, שבמגילה גם כן יש מתנות לאביונים, יש משלוח מנות, יש מקרא מגילה, נכון אילן? אמרנו את זה. יש כל, את כל ההלכות בתוך המילה מגילה. והמגילה אמרנו שהיא נקראת, למה היא נקראת? מגילה, לשון גילוי. שהקדוש ברוך הוא מתגלה, האור הגבוה ביותר בעולם, בכל העמים הקדושים, בכל השנה כולה מתגלה ביום פורים. ביום פורים בשעת קריאת המגילה. לכן חייבים להיות בשקט. לא ילדים לעשות פיקות, ולא גברים, ולא להשתעל, לא לצאת לשירותים באמצע, לא לפייק, לא לשמוע את כל המגילה, מילה, מילה. גם נשים למעלה חייבות לשמוע את כל המגילה. אישה שמעה את כל המגילה חוץ ממילה אחת. או גבר, שמע את המגילה חוץ ממילה אחת, הוא לא שמע. הילד שלו הפריע לו באותו רגע, הוא לא אבא, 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 הפריע לו. הוא לא שמע, וחזן המשיך את הקריאה, הוא הפסיד את כל קריאת המגילה. הוא צריך לחזור עוד הפעם לשמוע את כל המגילה מחדש. לכן צריכים להיות מקשובים ולהיזהר, לא ילדים קטנים יותר מדי שלא יפריעו. אם זה ילדים חינוך שיכולים לשבת, תשיב אותם. ואם שמים לך פיקות, תעשו באמן הראשון, תעשו פיקות, תעשו פיצוצים, אבל לא אחר כך. למה? מפריע לקריאת המגילה אפילו מילה אחת. לכן זה חשוב מאוד להיות מרוכזים במגילה. אחרי שיגמור את הפיקות, שהחזן ימשיך את קריאת המגילה. רבותיי, נגיד לכם, יש זמן לעוד סיפור? לא. טוב, נקרא עוד קטע קטן. על ההורים, להזהיר את הילדים, לא להתחפש. בחורים לא יתחפשו לנשים, ונשים לא יתחפשו לגברים, גם בפורים זה אסור. לא ילבש גבר סמלת אישה, ולא ילה כלי גבר על אישה, ולא ילבש גבר סמלת אישה. זאת אומרת ששני איסורים לווים, כמו איסור חזיר. לכן, אני מתחפשת לשוטר. עמדה לכאן, הלכי, רוחי, רוחי. אסור להתחפש לשוטר, להתחפשת לשוטר. אני מתחפשת לרב. לך איזה רב, עומד עליכי רב, איזה רב. רבנית אולי תתחפשי, לא לרב. לכן, גם בחור, אסור לו להתחפש לאישה. אני מתחפש לנשים, אני כאילו אני אישה, לא אישה ולא כלום. אסור ללבוש סמלה של אישה או דברים של אישה. רבותיי, גם בפורים זה אסור. לכן, זה נקרא לצנות. זה לא נקרא צחוק, זה לא נקרא תחפושת. תחפושת אמיתית, מרדכי יהודי, תחפש לכל מיני דברים, אבל לא, לא לצנות. לכן חייבים להיות בקדושה, לבוא עם בגדים מכובדים, לבוא עם איזה גלימה יפה, לבוא עם איזה תחפושת יפה שמכובדת, של מרדכי הצדיק, איזה גלימה, איזה ג'לביה, איזה משהו. הנה יואב אמר שהוא יקנה איזה משהו לראש, לשים איזה משהו יפה, לכבוד פורים. לכן רבותיי, כל אחד יקנה איזה מסכה, יקנה איזה תחפושת, לכתות יין. נשים גם צריכות לשתות יין, לשתות קצת, לא לשתות הרבה, אבל חייבים כולם לשתות יין, יהיה רצון שנזכה לשתות יין, לאהוב את השם, לשמוח שמחה אמיתית בפורים, וכן יהיה רצון, נאמר אמן.